זרם חילופין, מהדורה 2023, שיעור מספר 46, דף תרגילים מספר 4, תרגיל מספר 6. כדי למצוא את ההשראות של סליל לא ידוע, מחברים אותו למקור מתח ישר של 24 וולט. התוצאה היא שמודדים זרם שעוצמתו 4 אמפר. לאחר מכן, את אותו סליל מחברים למקור מתח חילופין של 220 וולט בתדירות 50 מרץ. מודדים את הזרם שוב ומקבלים שעוצמתו 22 אמפר. בעזרת שני ניסויים אלו מבקשים לחשב את השראות הסליל. נפתור את התרגיל. בשלב ראשון מדדנו זרם במתח ישר. במתח ישר הגב הסליל יהיה 0, ולכן לפי חוק אום נוכל עכשיו לחשב את ההתנגדות הממשית של הסליל. ההתנגדות תהיה שווה למתח לחלק לזרם, כלומר V לחלק ל-I, במתח 24 וולט DC לחלק לזרם 4 אמפר, נקבל שההתנגדות היא 6 אום. עכשיו נעשה מדידת זרם במתח חילופין. אנחנו נחבר את המתח של 220 וולט בתדר 50 הרץ ונמדוד את הזרם. הזרם יהיה 22 אמפר. בעזרת שני נתונים אלה נוכל עכשיו על פי חוק לחשב את ההרכבה של הסליל. ההרכבה תהיה שווה למתח לחלק לזרם, כלומר הרכבה Z שווה ל-V לחלק ל-I. זה שווה למתח 220 וולט לחלק לזרם של 22 אמפר. נקבל שהעקבה Z תהיה שווה ל-10 אום. עכשיו לפי משפט פיתגורס נוכל לחשב את ההיגף של הסליל, XL. לפי משפט פיתגורס, Z בריבוע שווה להתנגדות R בריבוע ועוד היגף XL בריבוע. נחלץ את XL, ההיגף XL יהיה שווה לשורש של Z בריבוע פחות R בריבוע. נציב במקום Z 10 אום, ובמקום R 6 אום, נקבל ש-XL יהיה שווה לשורש של 10 בריבוע פחות 6 בריבוע. מהחישוב נקבל ש-XL שווה ל-8 אום. נתון לנו שהתדירות של מקור המתח הוא 50 הרץ. בעזרת זה נוכל למצוא את ההשראות של הסליל. XL שווה לאומגה כפול L, ולכן השראות L שווה ל-XL לחלק לאומגה. נציב XL שווה ל-8 אום, ואומגה ב-50 הרץ שווה ל-314 רדיאנים לשנייה. מהחישוב נקבל שהשראות L שווה ל-23.48 מילי הנרי.